dreams in motion. Holding tight, just take me for a ride. Shouldn't be this open. Come on now, just swallow your pride. Let heaven swell so right up in your touch. Be sure, don't show no mind. Feel it so warm, I know it's cold outside. But here we're hot tonight. היי לכולם, ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלנו. שלום לסרטון הראשון שלנו בערוץ שלנו, ביחד. ייי! היא ואני. וואי, איזה מרגש זה. היו סרטונים בעבר ביחד, אבל זה רשמי בערוץ שלנו. קודם כל, מי שלא צפה בבלוג האחרון שהעליתי בערוץ שלי, עכשיו זה יהיה כאילו יותר דגש, סיפרנו שבן מתחיל להיכנס ליוטיוב, והערוץ הישן שלי, של הבלוגים, הופך להיות הערוץ המשותף שלנו, טומי אנד בן. וזהו, ובערוץ הזה אנחנו נעלה כל מיני אתגרים כיפיים. כיפים. בישולים, דברים פאן שאנחנו עושים. התעללויות. יכול להיות. כן, חופשי. בטח חופשי. כאילו לי חופשי. מתעולל? מעולל. מעולל? לא. מתעללת ועולל. אז מה הולכים לעשות היום? איך קוראים לזה? גם שאלות. שני לשאלות מחיקים. וכל אחד רושם את התשובה שלו. כאילו שאלות משותפות וכאילו התשובה אמורה להיות אותה תשובה? נגיד השאלה עליי, אני שאלה מה הצבע הזה, כל אחד רושם מה הצבע האהוב שלו, שאלה. סבבה, אוקיי. אוקיי. אם עדיין לא הכנתם לעצמכם משהו לשתות, זה הזמן להכין לעצמכם אייס קפה. אנחנו הכנו לנו... קיץ. הכנו לנו דאבל אספרסו שוט עם קרח וקצת חלב. חזק. לכו תעשו את זה. אפשר לעשות את זה גם עם שוקו, אפשר לעשות את זה גם עם נס קפה. וויסקי. Let's do this. מה וויסקי? מה העבודה הכי גרועה שעבדתי בה? העבודה הכי גרועה שעבדת? תרשום אבל. את תרשמי ואז אני אגיד. לא, שנינו נרשום ביחד. ואז כאילו יראו אם התשובה זהה. מוכן? 3, 2, 1. טוב. מצב. גדול. אם היה לי מאגר אינסופי של אוכל, מה הייתי... מה היה לי? מה הייתי בוחר? קל. יש? סטייקים. בשר. ייי! אם הייתי בוחר גיל להיתקע בו לכל החיים, איזה גיל את חושבת שהייתי בוחר? תכלס? כן. מה? לא הכרת אותי כשהיית בן 24. כשהכרנו. להיתקע בו בלי חתונה, בלי כלום? אתה לא אוהב אותי ככה? אתה לא אוהב את הארמון שאנחנו גרים בו? אתה רוצה להמשיך לגור בבתים נפרדים אצל ההורים? לא חשבתי על זה ככה. יופי, אז היית צריך לחשוב על זה. לא רוצה להיתקע איתך בגיל. אוקיי. פלוס 4. מהי הקבוצת הספורט האהובה עליי? מנצ'סטר יונייטד. לא, לא, הנה, מי רוב הסיכויים שיבכה מסרט עצוב? מי קרוב לוודאי יפליץ בציבור? איך הכרת ומתי הכרת את המשפחה שלי? לא ספק, נעלמה הבושה. רוצה לספר להם? פעם ראשונה שהכרתי את המשפחה שלה, לא רק את ההורים שלה, בערב שבועות, אחרי ארוחת החג, הגעתי לקינוח, ואתם יודעים, ערב שבועות, חלבי, וחלבי... המון, חלבי. יושב טוב בבטן, ומתי שהוא צריך לצאת, ו... פעם ראשונה שהייתי ב... שהוא הכיר את המשפחה שלי. אז גם פעם ראשונה שהכנסתי לשירותים אצלה. ולא היה חלון. בלי חלון. וגם לא היה נייר. ובלי נייר. ואחותי כזה לוחשת אחרי זה חצי שעה שבן בשירותים.
אני חושבת שאין נייר. מגבונים ובין כזה. את חושבת? נושם דרך הפה. איזה דברים מוזרים אני עושה. או מה הדבר הכי מוזר שאני עושה? מה זה? מה זה? אוקיי, זה משהו עם רגל. היא ישנה ככה. די, נו, זו תנוחה משפחתית. גם סבא שלי, זיכרונו לברכה, היה ישן ככה. מה הבעיה עם זה? אתם גם ישנים ככה? תספרו לי אם מישהו מכם גם ישן ככה. תתפוס את הרגל. עם הלשון, תגלגל את הלשון. אז נגמרה לנו הסוללה במצלמה הקודמת, אז עכשיו אנחנו מצלמים מצלמה אחרת. היי פייב לבעיות לוגיסטיקה בסרטון הראשון שלנו. היי פייב לעוד מצלמות. היי פייב, תהיו. יס. אוקיי, יאלוש. איך? ריקי. מה הקורנפלקס שאנחנו הכי אוהבים? אני אענה על שלך ואתה תענה על שלי. אוי, מה כתבת? קלוגס אוריג'ינל. ואתה צ'יריוס. כן. אני נת צ'יריוס. כן. למרות שכאילו בפסח... זה השלב הבריא כאילו. בפסח הכי בא לך קריות. אה, קריות של פסח, הצגה. איכס. הצגה כזאת. הבעיה, אני אגיד לכם בעיה בקריות, זה קצת. זה קצת. אה, בפסח כן, זה ממש קצת. מה המסעדה האהובה עליי? סוס לשלוצ'נה. יש עליך. You know me. וואי, זה אחד הקשים. אוקיי. מה היית רוצה להיות כשהיית קטן, כשתהיה גדול? מה היית רוצה להיות כשתהיה גדול? מה עכשיו שאלתי? מה היית רוצה להיות כשהיית קטן, כשתהיה גדול? מבולבלים? גם היא. מה עוד פעם השאלה? מה היה החלום ילדות שלך, בקיצור? כי שחקן כדורגל זה היה אובייס, אבל לפני שהייתי שחקן כדורגל, לא היה לך חלום להיות איזה קבאי או אסטרונאוט או משהו? לא, מאוד שאלה יצא. באמת. מה הארוחה הכי טובה ever שאכלנו ביחד? אה, ועוד משהו? כי אני שכחת פשוט עוד משהו. הנה. המסעדה באיטליה, איזה מהם? אה, האי? הפסטה שהכנו בצימר. חיים שלי. אבל לא יודעת כמה כל, כי אנחנו לא זוכרים. וואי, אנחנו מתים לעלות על זה, אבל זו באמת הייתה אחת הארוחות הכי טובות שהכנו. מה הגלידה שאנחנו הכי אוהבים? מה, את רושמת מה שאני. כן. וואו, את רוצה כמה טעמים? או שילו, רק אחד? אני בדרך כלל לוקחת שניים. כן. תמיד. ואתה, אני אפילו לא צריך... אוקיי. כמה ולא... טוב! נכון, אני לגמרי זה. אני לא צריכה להגיד לפני, אבל... כן, קרמל מלוח תות, בעיקר סורבה בכללי. כן, נו, אבל קרמל מלוח. כן. מה? אתה בחיים לא תעלה על זה, אבל. אוקיי, שאלי. אתה בחיים לא תעלה על זה. הנה, אתגר, אתגר השאלות. בחיים. אתגר. אוקיי. מה הפריט לבוש? הכי ישן בארון שלך? הכי ישן בארון שלי. אתה בחיים לא תעלה על זה. את יודעת מה שלי? כהן אחי, יש לך מה... החוצות המקוצרות המכוערות האלה. לא, או ג'ינס שלי קופר. אין לי ג'ינס שלי קופר, והנה היא הורסת עוד שאלה. למה את לא יכולה לכתוב את זה? זה המשחק, לכתוב. כמה מספרי טלפון של אקסים יש לי עדיין בטלפון? רגע, אני חושב את זה יותר גדול. מה? כמה אקסים אתה חושב שהיו לי? איך חמישה? תמלי אותם. נו, העומר ראשון? אה, אבל זהו. נו! אני לא יודע אם הוא לא נכון. חמש. עשית אותי. עכשיו שנעשה שאלות כזה רצות, של מי יותר מתאים,
אוקיי? או בן או טומי. מי קרוב לוודאי שהיה נשיא? תתרגש. מי קרוב לוודאי הפיל את הטלפון שלו בשירותים? מי קרוב לוודאי יריב בציבור? קל. איפה במיוחד? בתורים. בסופר. סליחה גברת. או ברמזור. מה נראה לך? מי קרוב לוודאי יצחק בזמן הכי לא מתאים? מי קרוב לוודאי יפליץ בקולנוע? בן ומקווה שזה לא ירעיש. טומי, כי אני יודעת שזה לא ירעיש. ואז אני כזה, אי בן, אוף, איזה רחל בקולנוע. מי קרוב לוודאי יחכה בתור לאייפון חדש? קל. אתה אפילו לא מתאמץ להסתיר את התשובה שלך. חיים שלי. אתה תחכה בשבילי? כן, את תחכי לשתות קפה. את החיים שלי, תמות פה, כאן. טוב, חברים שלנו, אז זה היה הסרטון... שלנו. שלנו. איך נקרא לו בכלל? כאילו שאלות אסוציאטיביות כזה? משחק אסוציאציות. עם הלוח המחיק. יש לכם עוד רעיונות לסרטונים שלנו. סרטונים שלי לבד. די! או כל רעיונות לערוץ המשותף שלנו. תראו פה למטה, בתגובות, פה. ואם אהבתם? תעשו לייק ותירשמו לערוץ כי עוד מלא דברים שווים. פה, למטה, פה. בדרך, אז ילחצו על הכפתור האדום שנקרא סאבסקרייב. Peace and love. ביי יוש.